תודה רבה. תודה אחי. ערב טוב. ובורך. איזה זכות. רביעי בערב. מה שרציתי לגעת הערב, זה נקודה שהיא מאוד מאוד יכולה לאיים, אבל גם יכולה להיות, הנקודה הזאת יכולה להיות מורה גדול או מורה גדולה. איזה עוד, רק נתתי הקדמה. כן. וזה עניין הפיצול בחיינו. כן, הפיצול זה בעצם יכולת שבתוכי שיהיה לי משהו בי שהוא הולך לכיוון מאוד מאוד מסוים, ומשהו אחר בתוכי שהולך לכיוון אחר לחלוטין. ואחד מהכיוונים אני אוהב, והשני אני פחות אוהב. אחד מהכיוונים אני רוצה לחשוב שזה אני, והשני אני רוצה לחשוב שזה לא אני, שזה לא קיים בכלל, שזה פשוט לא היה הסיפור הזה. זה הפיצול. והוא גם מרומז בחודש הזה, בחודש אלול, בפסוקים אני לדודי ודודי לי, בפסוק, שחודש אלול הוא מכין אותי לראש השנה, והבקשה שלי, שלום עליכם, זה להגיע לראש השנה כמה שיותר מאוחד, מאוחד, מאוחד קודם כל עם עצמי. זאת אומרת, כמה שיותר לא מפוצל. זו ההתכוננות הגדולה שיש לי להגיע לימים האלה, זה להגיע באחדות מסוימת. בגלל שאם אני מגיע מפוצל, אז אני קורא מהמקום הגבוה שבתוכי לקדוש ברוך הוא, ולקרוא מהמקום הגבוה שבתוכי, זה לא פועל פעולה של הולדה, של זה לא פועל פעולה של משהו חדש, של איזה חידוש. כמו שאנחנו רואים שבן אדם שהוא מדבר עם מישהו, מעביר לו איזה דיבור או מסר או מוסר כלשהו או תורה כלשהי מהמקום הגבוה שבו, אז זה לא כל כך פועל איזה פעולה. זאת אומרת, הבן אדם השומע יגיד נחמד, שלום עליכם. אבל כשאני מדבר מתוך המקום הנמוך שבתוכי, ומחבר את כל כולי, שזה אחדות, מתוך מקום כזה כנה, אז זה מיד פותח. זה מה שחזל הם רמזו, כשאומרים שמי שאין בו יראת שמיים, אין דבריו נשמעים. מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אז אחד מהפירושים לדבר הזה, הזכרנו את זה בלימוד של הזוהר, אחד מהפירושים זה יראת שמיים, זהירות מהשמיים שלך. זאת אומרת, אם אתה לא נכנס למצב של זהירות מהשמיים של עצמך, אז אין דבריך נשמעים. זאת אומרת, רק מי שיש בו יראת שמיים, שהוא נזהר לא להידבק באיזה שמיים עליונים, ולהתרחק מהאדמה, אז דבריו נשמעים. פלא גדול. פלא גדול, כן. אני יודע שזה נשמע הפוך מהכוונה הפשוטה, אבל זה מתחבר גם לפשט הדיבור הזה. יש לנו בקשה גדולה לאחד את החלקים שבתוכנו, לאחות אותם מאתנך כאח לי, לשון איחוי, להצליח לאחות את החלקים המפוצלים. כשאני לא מצליח לאחות אותם, אז מה שקורה זה שאני לדודי. זאת אומרת, חלק שנקרא אני, האישיות שלי, הוא מתחיל לעוף לו לדודי. ואני הופך ונהיה יותר ויותר מנותק. ודודי, וכשאני מנסה להיות, חושב שאני יכול להיות עכשיו ברגע רוחני, עמוק, פנימי, פתאום יוצא ממני איזה לי, משהו מאוד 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 אגואיסטי, שלא הייתי מוכן אליו, ונורא אלים. זה אלול, אלול לא מודע מה שנקרא. זה יוצא ש...
זה יוצא שאני אני מנסה לעוף הכי רחוק שאני יכול מעצמי, ואז העצמי חוזר אליי בצורה בלי התראה ועושה המון בלגן בלי שאני אהיה מוכן אליו. זאת אומרת, זה נראה שאני זה איזה מין פיצול אישיות אחד גדול. זה לא נעים לחוות את זה ככה. אני אקרא לזה מפגשים מפתיעים עם היצר הרע. אני אקרא לזה נכנס בי השד. אני אקרא לזה הילד שבי. אבל בכל מקרה, בכל פעם זה יהיה משהו אלים ולא צפוי. ואני פשוט אחווה את עצמי כאדם שהוא חי טוב עד שקופץ ממנו הצד הלא צפוי שבו. אותו דבר במערכות יחסים. כשאני עדיין מפוצל, אז בעצם יש איזה סובלנות, איזה מתינות, ופתאום איזה יציאה שאף אחד לא היה מוכן אליה. היציאה הזאת היא מגיעה מכוח הפיצול. הרבה פעמים. הפיצול הוא הרצון באמת עמוק שלי להיות, שלום עליכם, להיות צדיק, להיות אדם טוב, שלום עליכם. ומצד שני, להתנקר לכל החלקים הכנים שבתוכי. שלום עליכם. ברגע שאני מצליח לעשות תיקון לנקודת הפיצול, אז אני הופך אותה לאיחוי. וזה העניין של אלול. אחד מהעניינים של אלול זה לקחת את הפיצול ולהפוך אותו לאיחוי. זאת אומרת, ללמוד להיות באמפתיה עם החלקים בתוכי שהם קוראים, ולא רק באמפתיה, אלא אפילו בסימפתיה. אופה, כן. אני לא סגור על מה זה אומר. אבל אפילו לחבב את החלקים האלה קצת, נכון? זה מסתדר. זאת אומרת, ללמוד שהחלקים האלה הם יעלומים, יקרים מאוד, שאם אני לומד לעבוד איתם, אז יכול להתחיל להתגלות באמת האני האמיתי, ועכשיו אני יכול באמת מכאן לעבוד את הקדוש ברוך הוא, מכאן אני יכול ליצור קשר, מכאן אני יכול לחפש עבודה, מכאן אני יכול לחפש זוגיות, מכאן אני יכול להמשיך את הזוגיות שיש לי. זאת אומרת, החלקים האלה, כמה שאני מתמודד עם האלבון שמביאים איתם, הם מביאים איתם ריפוי מאוד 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 גדול. וזה הכוח של ריפוי הפיצול. המקום הזה מרומז, מי שזכה בעצם לעסוק בדברים האלה, שהיה עוסק הרבה בזוגיות, ולכן גם הוא עסק בריפוי הפיצול, בתורה נקרא יעקב, אבינו שהוא, אנחנו יודעים את זה שהוא שולח לסב זוגות של בעלי חיים, כל הזמן הוא עסק במערכות זוגיות. ויש עליו פסוק גדול שהוא מרפא את הקשר הפיצולי שהיה לו עם לבן, פלא גדול. ככה זה נקרא הפסוק הזה, פלא גדול. ויקח לו יעקב מקל לבנה לך, ולוז וארמון, ויפצל בהן פצלות לבנות, מחשוף הלבן, פלא גדול, אשר על המקלות, פלא גדול, סוד גדול. יעקב לוקח לו מקל, זה מה זה קל? זה לוקח לו מקל, כן, לבנה לך, ולוז וארמון, והוא מפצל בהם פצלות, הוא כבר רואה תקופה ארוכה שיש שם משהו שהוא לא מסתדר, משהו תקוע, יש שם איזה משהו טעון מאוד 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 בקשר. הפה מדבר דברים מסוימים, אבל המציאות מראה אנרגטית שמשהו פה לא בטוב, והוא עושה תיקון לזה, הוא מגלה את הפיצול, פלא גדול. יכול להיות שזה גם כן קשור לדבר הזה, כן?
המקום הזה שהוא עוסק בפיצול, הוא בעצם מגלה איך הקשר שלו הוא מתברר מהנקודה הגבוהה של לבן, שהיא בעצם הסיבה שבגללה הוא הגיע אליו, הסיבה שהוא בעצם כל כך רצה להגיע אליו. הרי בלבן בוודאי שהיה נקודה גבוהה, אנחנו יודעים את זה כי יצאו ממנו רחל ולאה, ומצד שני המציאות שהיא נורא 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 קשה, נמוכה, פוגעת, פוגענית, וזה רומז למכה לבנה, לבנה זה רומז ללבן בעצמו, ולוז זה אותיות זול, המקומות הזולים ביותר שהיו שם, וארמון זה המקומות הגבוהים ביותר מלשון רום ותנועה. הוא גילה מה הוא מצא בעצם בלבן כשהוא חיפש אותו, והצליח להפריד את זה וגילה את המקומות של הפיצול בתוך לבן בעצמו, ומיד אחרי זה מה שכתוב, ויחמנה בבואן לשתות. הוא שם את המקלות האלה, והצון זה גורם להם להוליד, כיוון שברגע שאני מגלה את הפיצול זה גורם להולדה. פלא גדול, זה עמוק מאוד. ברגע שאני מגלה את הפיצול, זה מסייע להולדה. הולדה זה הכוונה, בכל דבר יש לנו עניין של הולדה. אנחנו מזהים איזה נקודה בתוכנו שהיא מנועה מאיתנו. זאת אומרת שמשהו בתוכי צריך להיוולד. ומה שמסייע לי למקום של ההולדה, זה מה שנקרא מחשוף הלבן, זאת אומרת, הוא חשף את לבן, פלא גדול. הוא צריך לחשוף את לבן, לגלות מי הוא, כשהוא הסכים להתמודד עם הפיצול, פלא גדול. והמקומות בתוכי שאני מסכים לחשוף, לגלות אותם, אלה המקומות שברגע שאני מצליח לגלות אותם, אז משהו מתעורר ומשהו נולד, ויש איזו נקודה שמסכימה בעצם להיות בהפריה. זו נקודה מאוד מאוד עמוקה, כיוון שאני קשה לזהות את הנקודה המפוצלת. רבי צדוק הכהן הוא מביא שהנקודה המפוצלת, שהשבוע היה היום הפטירה שלו, הוא מביא שהנקודה הזאת שמתחבאת בתוכי היא נקודה כל כך עמוקה שאני יכול להעביר את כל החיים בלי להכיר אותה. אבל כל צעד שאני מכיר, שאני לומד להכיר את הנקודה הזאת, זה צעד שהוא מקרב אותי לגאולה, קודם כל של עצמי וגם של האנשים שסביבי. כיוון שככל שאני לומד לגאול את עצמי, אז אני גם בעצם מביא תדר הרבה יותר משופר של האישיות שלי למשפחה שלי. זאת אומרת, האנשים שאיתי אוהבים להיות איתי, אבל יש המון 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 מקומות שהם עדיין חווים את הפיצול שאני מביא איתי. שלום עליכם אחי, שלום עליכם. הם עדיין חווים את המקום של הפיצול שאני מביא איתי, וכשאני מסכים לגלות את מה שנמצא בתוכי, מצליח לגלות את מה שנמצא בתוכי, אז יש הולדה חדשה, ותחמנה בבואן לשתות. יש התעוררות, יש מקום של תשוקה, יש מקום שבעצם עולם חדש נפתח, כיוון שהפיצול הזה, מה שהוא בא להביא לי, הוא בא להביא לי את עצמי. אנחנו מכירים כל מיני מושגים בחיים, כמו משברים, משבר גיל ה-40, משבר גיל ה-45, משבר גיל ה-36, משבר גיל ה-22.5, כל מיני משברים לפי גילאים, משבר גיל ה-50, 60. משבר הוא מגיע בהרבה מהפעמים, מהרבה זמן שניסיתי להיות בסדר. זאת אומרת, אני ניסיתי להיות בסדר יותר מדי זמן. ניסיתי להיות על זה, ניסיתי להיות וי, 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 ויצא לי איקס אחד גדול פתאום על כל התקופה הזאת. איך זה קורה? זה הפיצול.
הוא יוצר לי מציאות שהניסיון שלי להיות בסדר, הניסיון שלי להיות צדיק, הניסיון שלי להיות בן אדם טוב או בן אדם מושלם, הוא פשוט לא הולך, לא הולך, לא מצליח. בחילה אחי, תודה, שם ישמור אותך. איזה חמוד אתה, איזה צדיק אתה. איזה לשון. לא, זה שמחת אותנו. נכון, נכון. וזה בעצם יש לנו את הרצון הגדול ללמוד איך אני בעצם מגלה את המקומות שהתפצלו בתוכי, שמלכו פשוט שני חלקים התפצלו באיזשהו שלב בחיים שלי, פרשת דרכים מסוימת, זה הולך לשמה, זה הולך לשמה, כמו אברהם ולוט. זה הולך לצד אחד של כדור הארץ, זה הולך לצד שני של כדור הארץ, ונוצר פיצול בתוך המערכת הפנימית שבתוכי. הרבה פעמים זה יכול להיות ממש באיזה פרשת דרכים של אירוע מסוים מוקדם שקרה לי, שבו הבנתי שאני צריך לבחור בין להיות בן אדם עוצמתי לבין להיות בן אדם טוב. ואני בוחר להיות בן אדם טוב בלי העוצמות שלי. זה יכול לפגוש אותי במציאות של פרשות דרכים אחרות, בין אם זה מקרה אחד שקרה לי שהשפיע עליי, או בין אם זה תקופת חיים ארוכה שהשפיע עליי וגרמה לי בעצם להבין שכל החלקים שלי ביחד אין להם מקום. יש חלקים שהם לא טובים ויש חלקים שהם כן טובים. איזה מסר שקיבלתי מהאנשים שגדלתי איתם, הרבה פעמים זה אנשים שגידלו אותי, אנשים שגדלתי איתם. מסר של פחד מחלקים מסוימים, פחד מהעוצמה שאני מביא, פחד מהכאב שאני מביא, פחד מביטוי רגשות שאני מביא, פחד מצרכים, רצונות, תשוקות, תאוות, תענוג, חדוות כאלה ואחרות, שפשוט הרגשתי נורא נורא רע, שאני מרגיש את הדברים האלה, והבנתי שהרגשות האלה הם רגשות לא טובים. ואז נוצר פיצול, כי אני רוצה להיות בן אדם טוב, אני רוצה להתבגר, לגדול, להיות יותר. במקומות האלה, ככל שאני עולה יותר למעלה, הם יורדים יותר למטה, למקומות יותר תחתונים, יותר נמוכים, ומפעילים אותי בשלט רחוק. או שאני פתאום מתפוצץ מהם בבת אחת. איך אני מזהה את הפיצול הזה? אני מזהה מקומות שמשהו שם לא הולך כסדר, כמו שציפיתי. משהו שם פשוט לא הולך כסדר, כמו שציפיתי. אני מזהה שיש שם משהו בתוכי שאני לא מוכן עדיין לשמוע אותו. רבי צדוק הכהן, הוא מביא על זה כמה וכמה דיבורים. רבי צדוק מלובלין, הוא מביא כמה וכמה דיבורים על העניין הזה, כי יש בזה ממש סודות מאוד מאוד גדולים. לדוגמה, הוא אומר, אם יוצא לך לעבור הרבה דירות, קראתי את זה ומיד נבהלתי. זה אומר שיש לך עניין עם תיקונו של קין בן אדם. כן, תיקון של רציחה, כך הוא כותב. פלא גדול. יש לך איזושהי התמודדות עמוקה עם רציחה. זה לא אומר שאתה רוצה לרצוח אנשים שאתה רואה. אולי זה כן אומר. אבל זה כן נטייה בעצם. איזה זכות. שלום עליכם. איזה זכות. אבל זה נטייה, כן, כן, למצוא מציאות שאני מעלים דברים, רוצה להעלים דברים, רוצה להעלים אנשים, רוצה להעלים תכונות של אנשים, רוצה אפילו להעלים את עצמי. זה גם נקרא רציחה. הוא מביא שיש שני גלויות שנקראות נע ונד. נע ונד תהיה. גלות אחת זה שאתה פשוט לא מצליח להחזיק באותו מקום, ויש לך את כל הסיבות הכי הגיוניות בעולם לעזוב. כך הוא אומר. פלא גדול. זאת אומרת, זה אפילו לטובת משהו יותר טוב או משהו כזה. שלום עליכם. זה כיף שבאתם. ויש עוד גלות אחת,
שהוא מביא שגם היא נקראת נע ונע תהיה, זה גלות המחשבה, שאני כל הזמן, המחשבה שלי לא נחה אפילו לרגע. כל הזמן נודדת, ממצב למצב, ממקום למקום. לא מצליחה בעצם להיות במקום אחד ולהיות שם בהעמקה, אלא כל הזמן עוברת עניין. למה זה חשוב שאני אגלה את זה? כיוון שאני רוצה לרפא את זה. אני רוצה לרפא את המקום בתוכי שהוא לא מסכים לגלות את הרוצח, לגלות את חלק קין שבתוכי. המקום הזה כל כך נסתר, עד שאני יכול לא לקשר אותו למציאות. כמו שכתוב, יש נספה בלא משפט. יש מציאות שבאדם, שדברים קורים, ויש נספה, בלא משפט, זאת אומרת, זה נראה לא הגיוני. רבי צדוק, הוא מביא על הפסוק הזה, הוא אומר, תמיד יש משפט. תמיד יש היגיון. אבל לא תמיד אני קולט אותו. תמיד יש היגיון פנימי לתנועות, והוא אומר משהו מאוד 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 מזעזע. לעולם יש היגיון פנימי נפשי באירועים שקורים לי במציאות, אפילו הם לא קשורים אליי בכלל. זאת אומרת, הם לא קשורים אליי, אבל הם קשורים אליי הרבה יותר ממה שאני חושב. אנחנו מתפעלים בתפילה, אחת התפילות, ולא תעלה קנאת אחרים עליי. למה אני צריך להתפלל לזה שלא תעלה קנאת אחרים עליי? זאת אומרת, זה העניין של הבן אדם שהוא צריך להתפעל, שלא יקנה באחרים. אני מתפעל שלא תעלה קנאת אחרים עליי, כיוון שכנראה שזה נקודה בתוכי שהיא מזמנת את זה, שהיא קוראת לזה, שהיא פועלת מאיזה מקום מסוים. בעצם המציאות שבתוכי שקוראת לי כל היום, השיח שקורה סביבי כל היום, הוא שיח שמזכיר לי, הוא מלמד אותי בעצם את המערכת הפנימית שקורית לי. מה שקורה לי במהלך החיים, גם דברים שקרו לי מדברים שעשיתי וזה תוצאה מיידית, וגם אם זה דברים שקרו בטעות וזה לא כתוצאה מיידית, וגם אם זה דברים שלא קרו בטעות ולא בכוונה, זה לא קשור אליי. אז נכון, אני בסדר, אבל אנחנו לא רוצים שהציפייה שלנו מול החיים תהיה האם אני בסדר או לא בסדר. הבקשה שלנו מהחיים תהיה האם אני חי או לא חי. פלא גדול, שלום עליכם. יש לי עוד הזדמנות להיות אדם חי. אין מקרה שהוא לא מעורר אותי להיות יותר חי. זאת אומרת שבכל מקרה שאני מזהה שהמציאות היא אינה כסדר, ובעיקר במקרים שהם תדיריים, שהם חוזרים על עצמם, זה קורה לי בחזרה לזהות את הפיצול שלי. מה זה אומר הפיצול שלי? זה אומר שיש לי שתי מערכות של חיים. אחת אני מכיר והשני אני לא מכיר, אבל אני עושה אותה. זה אומר שיש מציאות שאני מדבר עם בן אדם מסוים בצורה גואלית לחלוטין, ואין לי מושג שדיברתי איתו ככה, ממש. זאת אומרת, פשוט אין לי מושג. אני יכול לדבר עם בן אדם אחד, דיבורים נופת צופים תיתופנה, ספטותייך, אחותי קלה, דבש וחלב תחת לשונך, מסתורר לבן אדם השני, השם ישמור ויציל. פחד אלוהים תחת לשונך. אז יש לי לחקור אחרי הפיצול הזה, לגלות שיכול להיות שאני פועל פעולות מכיוון מסוים, שזה נורא חשוב לי ואני נורא רוצה, ונורא נורא נורא יקר בעיניי הערך הזה, אבל יש עוד איזה חלק בתוכי שאומר, איכס, לא רוצה את הדבר הזה בכלל בחיים שלי, זה גועל נפש, זה דבר נוראי, אני אעשה הכל כדי שזה לא יצליח. זאת אומרת, יש בתוכי קולות שהם שונים, קולות מסוימים, קולות שהם בשמיים שלי, בגבוה שלי, בגדולה שלי, וקולות אחרים הם באדמה שלי, ובסופו של דבר האדמה שלי היא זאת שתכריע מה יקרה איתי. אני רוצה דברים גדולים, אבל בסופו של דבר האמונות הבסיסיות שלי וצורת החיים התחתית שלי היא חלק מכריע מאוד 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 על החיים שלי. אני לא רוצה להיות מפוצל, כי כשאני מפוצל,
אני מרגיש שאני משקר. אני משקר לעצמי, אני משקר לאנשים שסביבי. בשביל לא להיות מפוצל, אני צריך להיפרד. אני צריך להיפרד מהטייטלים שנדבקו עליי. מתדמיות שנדבקו עליי. בין אם זה תדמית של הבן אדם שהוא תמיד בסדר. זאת אומרת, הרבה דברים אפשר לומר עליי, אבל אני באמת בן אדם משכמי ומעלה. בגלל שאני בן אדם משכמי ומעלה, אז אני לא יכול לצאת למסע הזה של החיים שלי. כי מה, בן אדם בשכמו ומעלה לא יכול לפעול כזאת פעולה עכשיו. כל מיני תדמיות שנדבקו עליי בעצם, שמכריעות לי ומחליטות לי איך לחיות את החיים, הן מונעות ממני את היכולת פשוט להיות. אני מגלה שמישהו נורא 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 מכעיס אותי, מעצבן אותי בצורה שהיא לא תאומן, אז אני אומר, יש פה איזה משהו שקשור לפיצול שלי, ואני רוצה להכיר אותו. משהו שאני לא מכיר אצלי כרגע, אבל אני יודע שהוא נורא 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 מפעיל אותי, הוא מפעיל את החלקים בתוכי שרוצים להיות ממש ככה. זאת אומרת שרבי צדוק אומר שיש בתוכי את הנקודה הזאת שנקראת קין, אז העניין זה קודם כל להכיר בזה ולגלות את זה, לא להיבהל מזה. כי התגובה שלי הטבעית תהיה להגיד, אוי, זה לא כיף. אבל התגובה השנייה תגיד, רגע, אני רוצה להכיר את זה. יש שם גם רפואה אמיתית שאני צריך לתקן אותה. כמו שקין היה צריך לתקן את התיקון שלו, והוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה להיות קין. אז גם אני רוצה להשלים ולתקן את התיקון שלי. אני בעצם רוצה לבוא לא מפוצל לראש השנה. להתחיל מההתחלה עם עצמי. להיות עם עצמי. לא להיבהל מעצמי. הפיצול הוא גורם לי בעצם להמשיך את הבעלה שיש לי, את הפחד הגדול שיש לי מעצמי. מבאמת המקום שאני בו מונח. אני מאמין בדברים נורא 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 גדולים, אני מאמין בחסד, בצדקה, בתורה, בתפילה, אבל אלה לא מקומות שאני חי אותם. בבפנים שלי, אלה לא מקומות שכרגע מחיים אותי. בפרשה הזאת שאנחנו מגיעים אליה, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית אשת יפה תואר, ושבית שביו. בן אדם, זה פרשה לא פשוטה, הפרשה הראשונה בתוך הפרשה הזאת, בן אדם יוצא למלחמה, והוא רואה בתוך המלחמה אישה מהאויב, ויש לו התמודדות מה לעשות עם הדבר הזה, ושבית שביו. האריזל הוא מגלה סוד שומר ושבית השוויו, שהקשר ביניכם הוא הרבה יותר עמוק ממה שאתה חושב. זאת אומרת, היא כבר הייתה בשבי אחר ואתה שווה אותה מהשבי שהיא הייתה בו. טוב, עדיין זה פרשה מאוד מאוד קשה, עדיין קשה מאוד להבין את זה, אבל יש פה סוד גדול, כיוון ש הנקודות האלה שאני יכול למצוא את עצמי מתאהב בדבר שאני מזהה שמאוד מאוד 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 מורכב לחיות איתו, מאוד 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 קשה, מאוד מאוד מזעזע, אלה מקומות שמעוררים אצלי את נקודת הפיצול. נקודת הפיצול שלי מבקשת להתאחות כל הזמן. איך קורה שבן אדם מתאהב בבן אדם שהוא ממש הדבר הכי גרוע שיכול להיות לו בחיים? כן, זאת אומרת, ממש הדבר, לא יכול לבחור משהו עם, שיותר מעורר את הכאב שנמצא אצלו. מגיעים האויבים שלו, אומרים לו, תשמע, לא כדאי לך. הוא אומר, בסדר. מגיע להורים שלו, אומרים לו, תשמע, לא כדאי לך. הוא ממיך אותם למיוט. והוא הולך על זה. והוא עובר את הייסורים של החיים שלו. המאה השילוח מגלה על הדבר הזה, תדע לך שהוא היה צריך לעבור את זה. פלא גדול. נשמת, כן, אבל הם,
אין שם, הזוג הזה אחרי זה חז"ל מספרים שהסיפור של החיים שלהם זה שנולד להם, אחרי זה נהיה להם איזה כסח בבית, היא הפכה להיות אישה שהוא לא אוהב, אבל כבר נולד להם ילד, והילד הזה הפך להיות בן סורר ומורה, אז תלו אותו. קיצור, סיפור דרמטי מאוד. ככה חז"ל מרמזים בסיפור הזה. אבל המאה השילוח אומר, אם לרגע אחד אתה חושב שהיה אפשר לדלג על זה, אתה טועה. אי אפשר היה לדלג על זה. כי חלק הפיצול שבתוכי הוא מבקש כל הזמן להתאחות. כשאני מסתכל לאחור על החיים שלי, כל הבחירות שבחרתי אי אפשר היה לדלג עליהם. רק כשאני מסתכל קדימה. כשאני מסתכל קדימה ואני מצליח להתעורר ולשמוע, זה אומר שאפשר למנוע את זה. אבל כשאני לא שומע, מה? זה לא מאחל, לא. זה רק מגלה את החוסר מודעות. אני אגע בזה עוד. זה עדיין מקום רדום. המקום המפוצל הוא גורם לי לעשות דברים שלא בהכרח יאחו את הפיצול הזה. אבל יש בתוכי מקומות מסוימים, גם יש, לפעמים אתה יכול לראות אצל בן אדם, שאתה רואה שהוא עושה טעות, לפי דעתך, אולי אתה טועה, אבל נראה לך באופן די ודאי שהוא עושה טעות, אתה רומז לו, נראה לי שאתה עושה טעות, והוא לא מבין את הרמז, ואז אתה רומז לו יותר חזק, נראה לי שאתה עושה טעות, אתה מביא לו שלטים, מטוסים, זיקוקים, הבן אדם מסתכל עליך, מחייך ואומר, הכל יהיה בסדר, נשמה. ואז אתה רואה שהכל קטסטרופה נוראית אצלו, באמת יוצא מבולגן לחלוטין, זה אומר שהיה צריך לעבור את הדבר הזה. כיוון שיש בתוכנו עניין מסוים שנקרא תרדמה, כשאני בתוך התרדמה שלי, אני בתוך התרדמה שלי. זאת אומרת, אני לא אצליח לשמוע גם אם אני יזקו מולי בכל הקולות הגדולים שיש. זה נכון מה שאת אומרת, שהמקום הזה הוא לא מביא לידי חוי, הוא רק מגדיל את הפיצול. אבל לפעמים הוא מגלה לי את הפיצול שקיים בתוכי, לפעמים אני לא יכול לשמוע את הפיצול שקיים בתוכי, כל עוד אני לא רואה אותו בצורה של בשר ודם, בצורה של בן אדם, בצורה של אפילו לא עלינו ילד שיצא מהדבר הזה, בצורה של כאב שקשה להחזיק אותה. לפעמים זה קורה ככה, אבל זה קורה לי לקריאה, אם אני אצליח לקבל את הקריאה הזאת, זה קורה לי לקריאה של אלול. אני לדודי ודודי לי, די להתרחק, בוא נתקרב. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, זה אחרי זה הפרשות מדברות בעצם על בנייה. מה? על עצמנו או על אחרים? על עצמנו, שאלה טובה. אז קודם כל, לכאוב את זה באמת, ולגלות, כשאני רואה על עצמי בעצם שחייתי עכשיו פיצול נוראי, שהפיצול הזה הוא ירד ממחשבה לדיבור ומדיבור למעשה, וממעשה נהיה שם מציאות נוראית של הפיצול שלי, עד שיש בתוכי ממש, בגשמיות, אנשים שאני נורא נורא מפוצל מהם, כיוון שאנשים האלה מגלים את הפיצול שהיה בתוכי, אז יש בזה המון כאב, אבל אם אני מצליח להתעורר מהכאב הזה, אז הכאב הזה הופך מקורבנות ומאשמה ומההאשמה ללמידה. הלמידה הזאת בעצם אומרת שאני יכול לאחות מעכשיו מה שאני יכול. זה נורא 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 תלוי באיזה מקום אני עומד. לפעמים אני מגלה שעם אותו בן אדם אני יכול להתחיל לעשות את האיחוי, ולפעמים אני מגלה שהפער גדול מדי ואין לי את היכולת, וגם כבר אין לי את הרצון. מלכתחילה כמה שאני יותר ער למקום הזה, אז אני אלמד מגילויים יותר עדינים שיש, כיוון שדרך הדברים היא שהדברים קורים תמיד בתהליכיות, תמיד לעולם הדברים מתגלים בהתחלה, שלום עליכם, שלום עליך אחי, הדברים מתגלים בהתחלה נתראות, בהתחלה בגילוי של רמז, ואחרי זה יותר בצורה פשט, ואחרי זה יותר בפשט, כמו שהזכרתי כמה פעמים על סדר הפרדס, שדברים מתחילים בהתחלה בסוד, ואחרי זה בדרש, ואחרי זה ברמז, ואחרי זה בפשט. זאת אומרת, לפני שקורה משהו נורא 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 חזק,
אז אני אגלה אותו בצורה יותר עדינה. ואם לא הצלחתי לגלות אותו בצורה יותר עדינה, אני מגלה אותו בצורה כזאת. אבל גם כשגיליתי אותו בצורה אחרת, אני צריך להיות בחמלה על עצמי. זאת אומרת, לא להיות במקום שהוא מכאיב על עצמי על זה שלא הצלחתי לזהות את זה קודם, כיוון שמה שהיה היה צריך לקרות. אבל מעכשיו יש לי אפשרות להיות בפענוח הצופן הפנימי הזה שנקרא אני. פענוח של הפיצול הזה. בעצם כדי להימנע ממצבי קיצון כאלה קשים, כמו בחירות קשוחות, או כמו תקופות של משברים נוראים בתוך החיים שלי שגורמים לעשות דברים פסיכודליים כאלה ואחרים, כדי להימנע מזה, הריפוי לדבר הזה זה לחיות אחרת מלכתחילה, לא לחיות את האיפוק. כשאני מתרגל לחיות את האיפוק ואת החסימה ואת הלהיות בסדר ואת הלהחזיק מעמד ואת הקשיחות ואת החוזק, לא לעולם חוסן. יש זמן מסוים שאני כבר לא יכול להיות חזק. אני צריך להתרגל לפגוש את החיים מתוך הרפיה ומתוך מנוחה. לדוגמה, אני לא יכול לפגוש איזה בן אדם שהוא, אני רוצה שיהיה בן זוג שלי, בת זוג, ואני אומר לעצמי, טוב, זה משהו טוב, הבן זוג הזה, אם אני מתאמץ, אז אני מחזיק את הזוגיות הזאת. זאת אומרת, אם אני במאמץ, אז אני גם מוצא חן בעיניו, ואני פשוט, הוא נורא אוהב אנשים צדיקים, אז אני פשוט אהיה צדיק, זה הכל, כי יש לי גם את הצד הזה שאני צדיק, אז אני פשוט אהיה רק צדיק, זה הכל, מה הבעיה? זה יסתדר פיקס. לא יסתדר, אתה אומר. נכון, בדיוק, לא לחיות מתוך מאמץ. גם מתוך עבודת השם, כשאני מנסה לבחור דברים שאני רוצה לאמץ בעבודת השם, אני אומר, זה אני יכול להחזיק, אני יכול להחזיק. כמה זמן אתה יכול להחזיק? תחשוב רגע על עצמך, האם אתה יכול להחזיק 50 שנה בתנועה הזאת? ההרגל שלנו זה לא להתרגל לרוץ 2000, אלא לרוץ מרתון. זאת אומרת, לאט. הקצב צריך להיות לא קצב של ריצה, 2000 זה גם הרבה אמת. לא לרוץ 10 מטרים. כשיש שריפה, אלא לרוץ, ללכת, למה לרוץ? להיות בתנועה שהיא מסתכלת לטווח ארוך, שאני לא צריך להתאושש ממנה אחרי שאני בוחר בה. אני מבין את המכלול של האישיות שלי, אני רואה אותו בבחירות שלי, אני רואה אותו בבחירות שלי. הבחורה הזאת היא מתאימה לי מצוין, רק חוץ מזה שאנחנו לא מתאימים, זה הכל. חוץ מזה היא מתאימה לי מצוין, היא צדיקה והיא קדושת על והיא מנגנת כמוני וממש אותם תחביבים, רק מה אנחנו לא מתאימים, פלא גדול. וככה מקובלני שזה טוב שיש התאמה ביצר הטוב, צריך גם התאמה ביצר הרע. יש בזה, חברים יקרים, זה מסר חשוב, חשוב לי להגיד לכם את המסר הזה. כיוון שאם יש רק התאמה ביצר הטוב, זה אומר שאנחנו הולכים להיכנס למערכת מאומצת של יחסים, של מאמץ. אז זה מצוין אם זה יקרה, אבל הרבה פעמים לא. כי הרבה פעמים אנחנו נורא נורא רוצים שדברים יצליחו, שדברים יקרו. ואז כל אחד טיפה מזייף, זה טיפה מזייף לפה, זה טיפה מזייף לפה, ודברים מסתדרים, איזה יופי. פלא גדול. אני הזכרתי את זה פעם, אחד המשחקים המופלאים שיש אותם בגנים, זה משחק של קוביות וחורים, כל מיני קוביות וחורים. יש משולשים, יש עגולים, יש ריבועים, ויש בעצם צורות כאלה של צורות שמקבלות את הבליטות האלה. כן, קוביה נכנסת לריבוע, ועיגול נכנס למקום עגול. משחק כזה בגן, משחק נפלא. ופתאום הגיע איזה ילד אגרסיבי כזה,
לוקח את העיגול, מתחיל להכניס אותו לזה של הריבוע, ומתחיל לדפוק אותו שם. ויושב על זה כבר כמה, רואה שזה לא נכנס, מתחיל לדרוך על זה, מתחיל להביא כל מיני כלי עבודה, פטישים של הגן וכל מיני דברים כאלה, הגננת רואה את זה, רואה או שהוא אוי ואי, ניגשת לה ואומרת לו, חמוד, אתה לא רואה שזה לא מתאים? אז הוא מרים את הראש אליה, אומר לה, נשמה, אפילו צריך להתאמץ בחיים. פלא גדול. פלא גדול. לפעמים צריך להתאמץ בחיים. צודק, ילד צודק. זה אנחנו לימדנו אותו את זה. המקומות האלה בעצם שמבחינתי אני לא מבין את הכיוון של המאמץ של החיים. המאמץ של החיים הוא לא צריך לבוא ככה. צריך לבוא מתוך רפיון ומתוך שמחה, מתוך שמחת הלב ומתוך פניות. יהודה בן תימא אומר, לעולם יהיה אדם אז כנמר, וקל כנשר, ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. פלא גדול. אחד מהפירושים, לעשות רצון אביך שבשמיים, זה בעצם מרמז על ארבעת עולמות הביאה. רצון זה כנגד הכתר, אביך זה כנגד אבא ואמא, שבשמיים זה כנגד זער אנפין. ולעשות זה את כל הגבעים האלה, צריך לעשות אותם. כדי לעשות רצון אביך שבשמיים, זאת אומרת, הרבה פעמים יש את שלושת החלקים האלה שנקראים רצון אביך שבשמיים, שהם קשורים לרצון, שזה כנגד רצון, אביך זה מחשבה, ושמיים זה כנגד קול. להפוך מזה לדיבורים. לעשות רצון אביך שבשמיים, כדי שאני אפוך את זה לעשייה, אז אני חייב לעבור את התהליך העמוק שנקרא, ואז כנמר קל כנשר רץ כצבי וגיבור כארי. אלה ארבעה דברים שמסייעים לי לאחות את הפיצול. אז כנמר זה עזות, ללמוד להיות אז, בעזות, מצד הגבורה. הכוח של העזות שלי, זה מתבטא באומץ. אל תפחד. הרבה מהבחירות השגויות שלנו מגיעות מאחריות. ממש ככה. מללכת על הצד הבטוח. הרבה מהטעויות הכי גדולות שקורות לנו מהפיצול, זה כשאני רוצה ללכת על הסייף סייד, מה שנקרא. על הצד הבטוח. אז אני בוחר בכל מיני דברים שהם פשוט לא מתאימים לכל מכלול האישיות שלי. כמה זמן אני יכול להתאפק? כמה זמן? כמה זמן בן אדם יכול לחיות מאופק? רק עם חלק מסוים שהוא מתפקד, וכל שאר החלקים הפראיים, העוצמתיים, הנובעים, המשתוקקים, לא באים לידי ביטוי. כמה זמן אתה יכול להחזיק בזה? אז, כנמר, אתה חייב ללמוד להיות בעזות, בחוצפה, באומץ לב. קל כנשר, הזכרנו את זה בזמנו בשם הבעל שם טוב הקדוש, בנקה ללמוד ולפרש, שהקלות היא בעצם לחפש את הדברים בפשטות, בצורה פשוטה. זאת אומרת, לא מצד המקום המסובך שבתוכי. כמה שאני יותר לומד לדבר פשיטות, זה יעזור לי. פשיטות היא חברה טובה של הכנות. להיות אמיתי. תהיה אמיתי עם עצמך. הנשר בזוהר מגלה שהוא מרמז למידת התפארת, מידת יעקב אבינו, שמידת הכנות והאמת. קל כנשר. זאת אומרת, תנסה ללמוד כמה זה קל בסופו של דבר להגיד את האמת. זה הרבה יותר קל ממה שאתה חושב. כמה זאת הנקודה למצוא את העין הזאת שמצליחה לראות את הכל בזווית אמיתית, מלמעלה, שיכולה לראות את כל המכלול. רץ כצבי, זה לפתח גמישות. צבי זה גמישות.
כתוב שארץ ישראל נקראת ארץ הצבי. למה? כיוון שכמו שהאור הצבי יש לו יכולת להימתח, כך ארץ ישראל יכולה להימתח. מרמזת על כוח הגמישות. מה? הרבה מתח, כן, מתיחה. המקום שלי לפתח גמישות, והמקום שלי לפתח כנות ואומץ לב מול הבחירות שיש לי בחיים. וגיבור כארי. הארי הוא מצד החסד, ככה מובא בזוהר. גיבור כארי זה היכולת שלי ללמוד, לפתח לי מקומות של חלל במהלך היום. זה נושא מאוד מאוד חשוב, מקומות החלל. אני מקווה שאני אגע בזה מתישהו יותר. אבל מקומות החלל זה בעצם אומר שאני לא סוגר לעצמי את כל היום בדברים. לא נועל לעצמי את כל היום בדברים. אני לומד לפנות לעצמי את היום מכל הדברים שאני לא צריך לעשות. הכוונה לא צריך במובן העמוק. ומה שאני כן צריך, אני מברר אותו האם אני באמת צריך לעשות אותו. כל רגע פנוי במהלך היום זה מתנה. זה מתנה שמאפשרת לאישיות שלי לגדול לתוכה. בני ישראל, היציאה שלהם ממצרים התחילה מיום חופש שהיה להם. כן, המלך של פרעה מת, עוד לא מינו את המלך החדש, היה להם יום חופש, אז הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתם. והנחו בני ישראל מן העבודה. עד שלא היה להם יום חופש, הם לא נהנחו, כי השגרה שלנו היא כל כך חזקה, ואנחנו מפחדים לפעול מתוך נקודות של חופש. למה אני מפחד לפעול מתוך חופש? כי חופש יכול להרער לי את כל מה שאני רגיל אליו ביום יום. את העבודה שלי, את הדתיות שלי, את הקשרים שלי, את המערכות יחסים שלי. פתאום יש חופש, אני אומר וואי וואי וואי, זה לא בא לי בטוב הדבר הזה. איזה פחד זה להיות במקום הזה. נרפים אתם נרפים, אומר פרעה. הוא נבהל מרפיון. עבודת השם היא מגיעה מתוך רפיון ומתוך מנוחה. זאת אומרת שאני צריך פעם בכמה זמן ללמוד לפנות מרחבים של חלל, כדי שאני אוכל לראות מה מפריע לי לחזור לשגרת החיים שלי. זה סוד מאוד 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 גדול, ובשביל זה אני צריך להיות גיבור כארי, כי איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. ללמוד לעבור תהליכי כבישה עם הפחד שלי. פלא גדול. המקום הזה, ככל שאני לומד להתפתח בו, ככל שאני לומד לפתח אותו, אז השגרה שלי היא לא מאיימת על החופש, והחופש לא מאיים על השגרה. זאת אומרת, אני רוצה להגיע בשאיפה למדרגה, שבסוף חופש לא יהיה לי את הקרחץ הזה של לחזור לשגרה. כן? לא יהיה לי את הקבץ הזה. ואם יש לי את הקבץ הזה, בדרך כלל יש את הקבץ הזה, אני צריך לראות מה עושה לי את הקבץ הזה, ואיך אני מפסיק את זה עד החופש הבא. פלא גדול. פלא גדול. יש לנו בקשה, בקשה גדולה, לאחות את הפיצול כדי לגלות את מחשוף הלבן, לחשוף את החלק שבתוכנו שנקרא לבן, שנסתר כל הזמן הזה. אשתי סיפרה לי סיפור נפלא על הרבי מבורקה, רבי יצחק מבורקה, כן, פלא גדול. ובדיוק עכשיו כשהלכתי לפה, שם אתה לומד? לא, ראיתי אותך מתלה. מה? עם שינוב. וואלה. איזה נשמע אתה. וואו. איזה מתוק אתה, איזה נשמה. איזה אור אתה. אז כן, אז רבי יצחק מבורקה, זה היה פלא גדול, כי אשתי סיפרה לי עליו היום סיפור, ואז פתאום שבאתי לפה בדרך, פתאום ראיתי פעם ראשונה, משהו שנקרא בית וורקה, משהו כזה, פה. נכון? יש... באמת? איזה פלא. זה, היום פתחו. לא, הגזמתי. בסדר, חילה. בקיצור, היא סיפרה לי סיפור נפלא עליו, סיפור קשה. הרבי רבי יצחק מבורקה, הוא היה תלמיד של היהודי הקדוש מפשיסחה, ושל החוזה מלובלין, פשוט קראתי עליו בוויקיפדיה. זה האמת. פלא גדול. והוא יום אחד בא אליו איזה גברת אחת ואמרה לו, שמע רבי,
בעלי, הוא עבד עם סוחרים, שהם עבדו ביחד, והם פשוט היו חייבים לו כסף כבר הרבה זמן, והם לא משלמים לו את הכסף, זאת אומרת, לא לי, כי סיפרה לו שהאיש שלה נפטר, והיא אומרת לו, אני ענייה, אין לי כלום, והם לא מוכנים לשלם לי את הכסף. ועבדנו כל כך הרבה שנים ביחד. הסתכל על הרבי מבורקה, היה בצער גדול מהדבר הזה, ואמר, תקראו לסוחרים שעבדו עם בעלה. טוב, קראו לסוחרים, לקח כמה זמן, כמה ימים, הגיעו הסוחרים, מסתכלים, אומרים, רבי, תגיד לי, אתה מאמין, תגיד לנו, אתה מאמין לאישה הזאת? האישה הזאת, אוי ואבוי לה, בעלה נפטר לפני 3 שנים, ועכשיו, לפני 30 שנה, אנחנו ראינו שהיא בהיריון מאיזה מישהו, וזה לא יכול להיות בעלה, כי הוא נפטר מלפני 3 שנים. אז אנחנו קוראים לאישה הזאת אישה מפוקפקת לחלוטין, אנחנו לא סומכים עליה ולא מגיע לה כלום. ככה אנחנו אומרים, לכבוד זכר בעלה. ככה אמרו לו. הסתכל עליהם הרבי מבורקה, ואמר להם, אתם לא מתביישים? תדעו לכם, כל כך הרבה כאב גרמתם לה בזה שהשארתם אותה בעניות, שכל מה שקרה לה, מה שקרה לה, היה הפעולה הכי טבעית שיש. זאת אומרת, אתם אומרים, אתם לא תשלמו לה בגלל שהיא הפקירה את עצמה או נטשה את עצמה. אני אומר לכם, היא נטשה את עצמה והפקירה את עצמה בגלל שלא שילמתם לה. פלא גדול. איזה יציאה של הרבי מבורקה. מה כל כך חזק בדבר הזה? כי החיים מורכבים. כל הזמן החיים מורכבים. ואנחנו כבני אדם, אנחנו יציאות מורכבות. אבל רבי יצחק מבורקה הוא לא נבהל מאותה גברת שבאמת היה לה רחמנות באותו רגע. היה לו את היכולת לראות אותה ולהבין את הסיטואציה. הוא יכל לתפוס איזו עמדה שהייתה מתבקשת ממנו לתפוס ולתמוך באיזשהו צד שהיה מתבקש ממנו לתמוך, אבל הוא לא נבהל מהפיצול הזה. הוא החליט לאחות אותו. יש לנו את הבקשה הזאת, לא להיבהל מתוך הפיצול שנמצא בתוכנו, והיכולת לא להיבהל מהפיצול הזה, זה לאט לאט ללמוד לתת מקום הגון לחלקים בתוכנו, שאנחנו לא היינו רוצים שהם יהיו. עד שנגיע למדרגה שכבר לא נהיה רוצחים, שכבר לא נהיה רוצחים של עצמנו. כשנפסיק להיות רוצחים של עצמנו, כבר לא יהיה לנו סיבה לברוח יותר.